רבותיי, אמא שלי. זה בדיוק הזמן להציג לכם את המשפחה שלי. אז קודם כל אמא שלי, רובכם מכירים אותה בתור אפה חוסני. כן, זאת מחנדה חנדה. אני קורא לה אמא. אבא שלי, אבו. כרגיל קורא עיתון בוכרי ושותה את השויק אורות שלו. עד שאמא מתעצבנת. היי! בי עבוס! בי נפס! וכמו שאמא אומרת, יושב גונגי נפס יחי על השפה. אחותי, מלי. היא עלתה לארץ בגיל שנתיים בתור בחמל. אמא רצתה שיגרו לה בחמל, היא רצתה מלי, ואחרי הרבה ויכוחים, צעקות וריבות, הם הגיעו לפשרה, ובתעודת זהות קוראים לה... בחמלי, תדאם! בחמלי. מסמרקן, אמא בא מבוכרה, אנחנו כבר נולדנו כאן, לקין חודי מחלה, סבתא בא מדושמבה, סבא בא משחריסה, סגר פורסן אבל לא תתקה, חנדה חנדה אני עונה. גרים ההורים, במקום לגור עם חברים, עונים מחויה זנגירם, נמד עונם עד לג'וי עובב, יקדה שדינם חטפס, אבטו סומון בלטס, אמא כבר שגעה אותי, אמר כאן, אמא, אמא, מבוחרה, אנחנו כבר נולדנו כאן,
לקין חודים בהפנה סבתא במינדו שם בסבבה משחריזם אגר פורסן אבל לא דת כחן בחן דניון